אתמול קודם כל, ברוך השם, אנחנו את ביתו השלישית, קראו לשם שחרי. אתמול. הוא נולד בחבדלית. הוא נהרג בחבדלית, ואת השם שלבדנו בחבדלית. אולי הרב יחשוב, אחר כך היה הרב ראשית קשר ויגיד, מה יש ב-24, מה יש בחבדלית? ברור. מה? משמעות כהונה, ספרים, זה, אבל משהו מנקר לי שהחבדלית הזה 3 פעמים חוזר על עצמו. יש 24 מתנות כהונה, אבל זה מתחיל הכל מ- 24 תכשיטים שהקדוש ברוך הוא קישט את חווה. קישט את חווה ב-24 תכשיטים, כתוב, ואיבן השם אלוקים את הצלע אשר נתן, שלקח מן האדם לאישה, חכמינו אמרו 24 תכשיטים. ולכן יש כתוב 24 תכשיטי כלה. כן? וכשחווה חטאה, אז התהפכו לה 24 תכשיטים האלה, 24 קלקולים. לכן, היה לרבי עקיבא 24,000 תלמידים. כי לירושלים היה 24 שערים. כנגד 24 תכשיטים של השכינה. זאת אומרת, עם ישראל, כשהוא בגאולה, אז 24 הקישוטים שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, הם פורחים, כן? הכתוב, יש בחזקאל פרק, אומרת את זין, פרק מוכר, ויעבור עלייך, ויעריך, תוסס את בדמייך, אומר לך, וידך ידי, ולבשך שני, ולנך תחש, יש לנו 24 תכשיטים. גם בישעיהו, בהתחלה יש, שבשיא עם הסערונים, 24 תכשיטים. ה-24 תכשיטים האלה, זה כשעם ישראל מצליח, אז זה, זה ברכה. זה הגאולה. זה 24 תכשיטי כלה. ולכן, 24,000 תלמידים היו הכישלון של, של, שהיה תכשיטים שלא נוצלו, תורה שלא נוצלה. כנגדם באו 5 תלמידים שזה, שהם לקחו את התכשיטים ולכן כתוב שרבי עקיבא אמר לאשתו עשה לך תכשיט, נכון? אז אומר בן ישחי כותב על זה אז זה הפסוק ושמתי קדקוד שמשותייך מה זה קדקוד? כנגד 24 תכשיטים קפדלת שמתפכים לקפדלת קדקוד שמשותייך אני אומר לך את זה בקיצור אם יש לי איזה כתוב, אני מוכן להעביר לך את זה, אני אעביר את זה לרב ויעביר אליך, בסדר? בלי נדר. תזכיר לי אחיה. מה שניכר לי בראש, שביחד זה גם 24. חשבתי שזה ייתן לי לחדיד. יש כתוב למשל, כתוב אצל פנחס בן יאיר. הוא אומר, מה ההבדל בין לפני המערה לאחרי המערה? לפני המערה... רבי שמעון היה מקשה לקושיות, הוא היה מתרץ לשתי מטר שתי תירוצים. עכשיו אני מקשה לרבי שמעון קושיות, והוא מתרץ לי 24 תירוצים. איך כותב? למה 24 תירוצים? כי זה התיקון של המערה. שהם תיקנו את התכשיטים של הקלה. שהיא, הקלה לקחה אותם, ולקחה אותם לקלקול. זה הפרק הזה ביחזקאל ובישעיהו. והתיקון לקחת את התכשיטים האלה, להחזיר אותם למקורם, לתיקון. עם ישראל יש לו כישרונות. כמו הבן שלך, לוקחים אותם לתיקון. מביאים גאולה לעם ישראל. והראו עמים, רואים כל עם ישראל, כל העולם רואה את כבודו של ישראל, תחת היותך עזובה ושנועה, שמתיך מסוס עולם גאון דור ודור. נכון? לוקחים את התכשיטים ש... הלכו לבוץ, מחזירים אותם, מנקים אותם, מחזירים אותם למקומה. מה שקרה במלחמה הזאת, שבמקום שאנחנו נהיה מושפלים בבוץ, נכון? חזרנו לעוצמתנו, פתאום העולם אומר, וואלה, זה, הם לא סמרטוטים. הם עם חזק. תודה רבה, תודה. בהצלחה רבה. אני רב חלילה לרב אלישיב ש... שיביא לי. יביא לי, אני אשלח לך לרב אלישיב.